הצוות היקר שלי בלב, אולם תינה מטפלת מפנקת בעולם. העינה מטפלת מצחיקה, הבב מפלת שמחממת את הלב כל פעם מחדש. מלכה מטפלת שקייף לעזור לה מכל הלב. דינה מטפלת מיוחדת עבורי, ללאה מטפלת שקייף להיות איתה. ורד מטפלת מהממת בעולם, לריסה מטפלת עם לב זהב גדול. סוזנה מטפלת שתמיד נותנת לי ממתקים. נירי מטפלת מדהימה בעולם. אילנה מטפלת שתמיד נותנת לי חום ואהבה. יוליה האוצר האמיתי שלי. גאיה מורה מקסימה, ענבל הראל מורה מקסימה שלי. ענבל נוימן מורה טובה בעולם. מירה מורה לשיחה אמיתית בעולם. צליל מורה שעוזרת לכולם. איילת מורה טובה בעולם. עמער מורה מקסים בעולם. מוסטף מורה לספורט מדהים. דנה מורה מצחיקה בכל העולם. גלית מורה שקטה במיוחד. היה סייעת מדהימה בעולם. עילית מורה טובה בעולם. גלן מורה מאמנת בעולם. נופר מורה טובה בעולם. נופר מורה טובה בעולם. ורד סייעת טובה בעולם. זהבה סייעת מאמנת בעולם. אביל סייעת טובה בעולם. מירב יועצת הכי טובה בעולם. אוהבת אתכן הכי בעולם. תמר